חמישי. דודי, אני חייב להגיד לך משהו. וואו. תודה רבה על כל מה שאתה עושה לשימור הזמר העברי. תודה לך. אתה איש יקר, עזוב לי, אתה איש יקר שצריך לקבל פרס. האיש הזה הוא אנציקלופדיה של הזמר העברי, הוא תעד אותו ב-10-20 שנות האחרונות, 20 שנה האחרונות, הוא נותן כבוד לאומנים ותיקים. תודה רבה לך, דודי. תודה לך. תודה רבה, תודה דודי. תודה לכם. זהו, מה עכשיו? עכשיו לעניין הבא.